טוב, נדבר על פרשת אמור. אנחנו בדיוק עברנו אתמול את ל"ג בעומר בסייעתא דשמיא. ויהי נאם אדוני אלוהינו עלינו מעשה ידינו כוננה, עלינו מעשה ידינו כוננהו. ויאמר אדוני אל משה, אמור אל הכהנים בני אהרון ואמרת להם. אומר הרב אברהם הכהן, הפרשת אמור זה מלשון אמירה, אמור אל הכהנים ואמרת עליהם. כל הפרשה כולה היא בסימן דיבור, כל הפרשה כולה. אומר שבסוף הפרשה מי מופיע לנו? המקלל, זה שמקלל את השם ולא משה רבנו לא ידע מה לעשות איתו, שם אותו לבד בכלא ושאל את הקדוש ברוך הוא מה לעשות עם המקלל. הקדוש ברוך הוא אמר, מי שמקלל ומוציא מקלל אותי, רוגמים אותו, אמור לכל העדה והקימו אותו באבן. והמקלל זה בעצם הביטוי ההפוך לצורה החיובית שאנחנו צריכים לדבר, זה כוח הדיבור. כוח הדיבור תמיד הוא חזק, תמיד יש כוח לדיבור, בין אם הוא חיובי ובין אם הוא שלילי. ואנחנו גם, הדיבור הזה קשור גם לתקופת העומר, תקופת העומר שיש בתקופה שלנו גם מצוות העומר, שזה באמת ימי הספירה. אנחנו מצווים לספור בכל את מספר ימי הימים שאנחנו נמצאים מפסח ועד עצרת. אז למה פותחת הפרשה בלשון, שימו לב למשפט, ויאמר השם אל משה, אמור אל הכהנים בני אהרון ואמרת עליהם, לנפש לא יטמע בעמיו. יש פה שתי אמירות. יש קודם כל הקדוש ברוך הוא, קודם כל השם אומר למשה, ויאמר השם אל משה, אמור אל הכהנים ואמרת עליהם. אז יש דנים חז"ל למה יש שתי אמירות שם. שמעתי, אפשר גם להגיד ויאמר השם אל משה, אמור אל הכהנים, שלנפש בעמיו לא יטמע, שאסור להם להיטמע עם אנשים מתים. למה פעמיים? התשובה, בדיבור צריך לנהוג במשנה זהירות. ברגע שאומרים משהו, זה יכול מאוד מאוד לפגוע ומאוד להרחיק. בגלל זה הקדוש ברוך הוא שם לנו שני מחסומים ללשון שלנו. אחד מחסום רך ואחד מחסום קשה. המחסום הקשה זה השיניים. לפני שאתה מוציא משהו, תחשוב על מה שאתה מוציא, ובמידה וגם השיניים מתחילים לפעול, יש לנו גם מחסום רך, שזה אחריות על הדיבור. כל אחד מאיתנו אחראי בעצם על הרוח שלנו, כי כל מה שקיים לנו ברוח, בראש ובלב, אנחנו מוציאים דרך הפה. זאת אומרת, אין אפשרות אחרת בדבר הזה. אנחנו צריכים להגיע לתכלית שלנו כשאנחנו יחסית נקיים ובלי לשון הרע. אז גם אומרים חז"ל שהדיבור הזה ואמרת זה הדגשה דווקא לקטנים, לכהנים הקטנים, שידעו שהם בני כהנים ויזכרו שהם בני כהנים, ובני כהנים צריכים להתנהג בצורה מסוימת וטהורה, שהם לא יכולים, בני כהנים שמשרתים את העם, שהם בעצם הצינור בין הקדוש ברוך הוא לעם ישראל, הם מחברים בין הקדוש ברוך הוא לעם ישראל, הם לא יכולים לנהוג כאחד העם. הם מצווים להיות למעלה מהעם, לדבר יפה, לא להתעצבן, וצריך כשהם קטנים להדגיש להם את זה, לחנך אותם לכהונה, לחנך אותם לזה שהם נמצאים באיזה מין סוג של, לא אליטה, אבל זה סוג, מבחינת הקודש, זה סוג של עבודה גבוהה, יותר מעם הרגיל של עם ישראל. הם יותר מחוברים לקדוש ברוך הוא. בדיבור שלנו צריך להיות מובדל, באופן כללי מובדל מן הבהמה. כתב, וספרתם לכם את עומר התנופה. עכשיו אנחנו נמצאים בתקופה ספירת העומר, והתנופה, המילה תנופה מורכבת מתנו פה, תנופה, תנו פה. זאת אומרת שאנחנו צריכים לתת את הפה שלנו לעבודת הטהרה ולעבודת השם, שכל מה שדיבור שיצא לנו יהיה קדוש. למשל נוח, אנחנו לומדים מנוח, שכתוב אצל נוח כל הבהמה טהורה, וכל הבהמה אשר לא טהורה. אז רש"י שואל שם, למה הוא כותב אשר לא טהורה? שיגיד, כל הבהמה טהורה, והבהמה הטמאה, למה? הוא אומר לנו שם רש"י, כדי ללמד אותנו שנוח, שהיה איש צדיק ותמים בדורותיו, מלמד אותנו שגם כשאנחנו יודעים במה מדובר, לא להגיד את הדבר עצמו,
למשל, אם מדריכים חתן וכלה מה לעשות בלילה הראשון, לא אומרים להם את המילים שאומרים ברחוב. כולם יודעים על מה מדובר, אפשר להגיד את זה גם בצורה עדינה. עכשיו, אם אנחנו לא בטוחים אם הדיבור יצא לנו טוב או לא טוב מהפה, אומר לנו רבי יצחק בגמרא שאומנותו הגדולה של האדם בעולם הזה, זה להיות אילם. אילם, עדיף שתהיה אילם ותשתוק, מאשר תדבר סתם. יש כאלה מדברים סתם, מדברים, יאללה מדברים, יאללה בואו, מדברים. ממש לשים סינון לדיבור. דרך אגב, כמו שידוע לנו, לתורה כתוב, והגית בו יומם ולילה, אין גבול לתורה, אין מוגבלות לתורה. ולמדנו כמה פעמים גם בשיעורים האלה, שיש מגבלה לאדם למספר המילים שיוצאים לו מהפה. אתם יודעים את זה? מה? בחיים, בכל החיים. יש מגבלה של מילים שהקדוש ברוך הוא שם לאדם, כמה יוכל לדבר דברי חולין. לכן בן אדם לא יודע מתי יגיע הזמן שהוא יצטרך לתת דין וחשבון לפני בורא עולם, ויעזוב את העולם הזה, וחבל להגיע לדבר הזה לפני. לא לדבר סתם. דברי תורה, והגית בו יומם ולילה. אין מגבלה למילים בתורה. אבל מילים של חולין, תגיד מה שצריך לקנות, מה שצריך לעבודה, ולא להפריז יותר מדי. גם כשלא מפריזים יותר מדי, נמנעים מלשון הרע. הוא ככה, היא ככה, כן, הוא אהב אותה, הוא לא אהב אותה, זה בואנה מסכן, אל תדבר, לא, עדיף לא לדבר. עכשיו, מה שמובדל, האדם מהבהמה, שהבהמה תמיד מפנה, אם תשימו לב את הפנים שלה למטה, תמיד הבהמה הטהורה, הכבשים, הפרות, מפנים את הראש שלהם למטה, הוא אומר למה? כי אין להם שאיפות למעלה. לא, מעט מאוד פעמים הראש של הפרה מופנה למעלה, גם הראש של הכבש, רוב הזמן הם ככה. והאדם צריך לדעת שהוא צריך לשאוף ולהתעלות כל הזמן למדרגת האדם המושלמת, כמו רבי שמעון בר יוחאי, שאנחנו ממש עכשיו יום אחרי ההילולה שלו, יומיים אחרי ההילולה שלו, שהוא נקרא אדם, הוא נקרא אדם. הבן איש חי חיבר עליו שיר, כשהוא היה בארץ, הוא עלה למירון, חיבר עליו שיר, והוא אמר שהוא היה אדם, הוא היה ממש הצלם של האדם, כמו של האדם הראשון. וזאת הסיבה באמת שאנחנו מקריבים במוצאי היום הראשון של פסח, אנחנו מקריבים 2 שעורים, שזה לעומר, והשעורים ידוע לנו שזה מאכל בהמה, זה הקורבן הראשון של העומר, זה קורבן שעורים, אנחנו סוברים 50 יום, וביום ה-50 מקריבים קורבן לחם שעשוי מחיטה. זה לגבי כמה מילים בעניין פרשת שבוע, היא מלאה במצוות אדירות, והייתם קדושים לאלוהיכם, אני השם מקדישכם, ממש צריך לשים לב, ממש לקדש את השם כמה שיותר בעולם הזה, שכדי שאנחנו נהיה קדושים, כי קדוש אני. הקדוש ברוך הוא אמר, אני קדוש, אני רוצה שגם אתם תהיו קדושים, תקדשו אותי. ומה השיא של קידוש השם? זה משהו, מה שנקרא תרתי דסתרי, דבר והיפוכו. קידוש השם מתבטא גם באדם עצמו, איך הוא מדבר, איך הוא מתהלך, האם הוא מנומס, הוא מדבר נעים, הוא מדבר פחות נעים. ככל שבן אדם יותר נעים ושמח, הוא מקדש את השם יותר בעולם. ויש גם עוד דרגה של קידוש השם, שזה דבר שהוא מזעזע, וזה ממש אחת מהמצוות הגבוהות ביותר בתורה. לא עלינו למות על קידוש השם. למות על קידוש השם זה הדרגה הגבוהה ביותר שיכולה להיות לאדם. זה מה קורה במלחמה בעצם, לא? כן, גם במלחמה, וגם קורה שלמשל אם אתה חס וחלילה בני ישראל נלקחו לבבל, ונבוכדנצר ציווה אותם, גם אברהם אבינו, ציווה אותם להשתחוות לצלם, והם אמרו אנחנו לא משתחווים לצלם, והוא אמר שכחתי את השם שלהם עכשיו, שאם הם לא משתחווים לצלם, הוא זורק אותם לאש, וזה מה שקרה, הוא זרק אותם לאש, והם ניצלו, הקדוש ברוך הוא הציל אותם, כמו שהציל את אברהם אבינו, גם אברהם אבינו, בא מול נמרוד, ונמרוד אמר לו תשתחווה לו, אני אלוהים, אז אמר לו אם אתה אלוהים תעצור את העננים, אם אתה אלוהים תעצור את השמש, אז בסוף אברהם אבינו כמובן
לא, הוא לא ביצע את זה, אברהם אבינו עלה לנמרוד עד לפה, ואמר לו תזרקו אותו לאש, ואברהם אבינו קידש את השם בזה שהוא היה מוכן להיזרק לאש ולא להשתחוות לצלם, לא להשתחווה לבן אדם. מה? זאת הסיבה דרך אגב, שכשהרב מרדכי אליהו בא לאפיפיור, האפיפיור קרא לו, איך הוא נכנס אליו? האפיפיור, לפני שנכנסים לחדר שלו, יש תקרה מונמכת. למה? כדי שכל מי שיכנס לחדר יצטרך להשתחוות לו בעל כורחו. איך הרב מרדכי אליהו נכנס? המשלחת היו עמומים מאחורה, מהגב, כדי שלא ישתחווה לאפיפיור. כן? ממש. אני באמת חיפשתי איזשהו משהו ככה מיוחד על רבי שמעון בר יוחאי. מה? כן. ובוא נראה, אולי זה יעניין אותנו. אנחנו מדברים פה על איזה שם שהוא תמיד נמצא ככה על הצד. רבי שמעון בר יוחאי הוא לידר. משה רבינו זה הגלגול שלו, הוא לידר. אבל אחיה השילוני נמצא תמיד ככה מהצד. שומעים אותו, אומרים מה זה אחיה השילוני, ומי זה אחיה השילוני, ואנחנו פה נשתדל לראות מה הקשר בינו לבין רבי שמעון בר יוחאי. אז מובא בגמרא, שרבי שמעון, דרך אגב, אני לא יודע אם זה כתוב פה, אבל אחיה השילוני היה נביא, הוא כתב ספר, אבל הספר שלו לא נמצא. הוא כתב ספר נבואה כמו נחמיה, כמו יואל, כמו עמוס, אבל הספר שלו לא נמצא. ידוע שאליהו הנביא הוא היה מורה שלו, ידוע שאליהו הנביא היה מורה של אחיה השילוני, ובואו נראה מה קורה בסופו של דבר. הוא אומר ככה, מובא בגמרא, שרבי שמעון אמר על עצמו, יכול אני לפתור את כל העולם מן הדין, בזכות הסבל שלי מיום שנבראתי עד עתה, ואם יהיה אלעזר בני אמי, היה תותחים אלעזר, בחישוב הסבל, יחד איתו יכולים אנו שנינו לפתור את העולם מן הדין מכוח הסבל שלנו. ואם יותם בן עוזיהו יהיה עמנו, אם יותם בן עוזיהו יהיה עמנו, יכולים שלושתנו לפתור את כל העולם מן הדין מיום שנברא העולם עד סופו, הוא אמר. אז מבאר רש"י שדווקא יונתן בן עוזיהו ראוי היה לפתור את העולם מן הדין ולא שאר המלכים. למה? משום שהוא היה מלך צדיק והוא היה ענב מכל שאר המלכים, והזכות שלו הייתה בזה שהוא כיבד את אביו. היה לו כיבוד אב ואם יוצאים מן הכלל. אבא שלו היה מצורע עד היום האחרון של חייו, וכל אותם ימים גם יותם היה שופט, לא נטל כתר מלכות תחת אביו, שופט היה אז גם בזמנו איזה סוג של מלך, הוא סירב יותם ללבוש כתר על הראש שלו, כשהוא היה שופט, וכל הדינים שהוא היה אומר, הוא היה אומר את זה בשם אבא שלו. עד כדי כך, יותם כיבד את אבא שלו, אף על פי שהיה מצורע, כיבד את אבא שלו. לכן, אנחנו יכולים ללמוד מזה, שאם אבא, אני שלחתי את זה דרך אגב בקבוצה, אם אבא אומר לך משהו שלא מוצא חן בעיניך, או שנגיד לא עוזר לך במשהו, לאח שלך הוא עזר, לך הוא לא עזר, אסור שיעלה על בדל שפתיך משהו נגד אבא שלך. למה הוא עוזר לו ולי הוא לא עוזר? שלא יעלה על דעתך בכלל לפגוע באבא שלך. בחיים לא לפגוע באבא ובאמא. כל מה שהם, בזכותם אתה בעולם, בזכותם אתה אוכל, אתה נושם, אתה נהנה בזכות שהיא ילדה אותך, ואבא שלך החליט להתחתן ולהביא אותך לעולם. אז אנחנו ממש צריכים להיות בעניין של האבא והאמא מאוד מאוד זהירים. עכשיו במדרש בירושלמי מובאת איזושהי גרסה שלפיה רבי שמעון בר יוחאי יחד עם אברהם אבינו יכול היה לפתור את העולם מן הדין. למה? כי אברהם אבינו עבר גם כן ייסורי תופת, ממש כל עקדת יצחק, כל הזריקה, שהוא היה בכלל בראשית חייו במערה, גיל 16, לבד במערה, איזה סבל זה. מה אנחנו יודעים בכלל מה? אנחנו רק יש לנו איזו נקודה קטנה להשוואה, שזה החטופים, אבל החטופים גדלו אצל מישהו, אכלו אצל מישהו, נהנו אצל מישהו עד שהם נחטפו. אברהם אבינו לבד היה לבד במערה. אז הוא יכול היה לפתור את העולם מן הדין יחד עם רבי שמעון בר יוחאי. 12-13 שנה רבי שמעון בר יוחאי היה לבד במערה בתוך חול.
אי אפשר לתאר את זה בכלל. עכשיו, הוא אומר, במידה ואברהם לא ירצה להצטרף, עם מי? כך הוא אומר רבי שמעון בר יוחאי, כמו שמצאנו בגמרא, אמר אברהם לקדוש ברוך הוא, בגמרא במסכת שבת, אמר אברהם לקדוש ברוך הוא, שבשעה שישראל חוטאים, הם ראויים הם להימחות מן העולם על קדושת השם. אצרף אליי את אחיה השילוני, ויחדיו נפתור את העולם מן הדין. 1829 ביקר, 1879 ביקר תרכ"ט, ביקר הבן איש חי ופקד את קברי הצדיקים בארץ, וכשהגיע למירון הוא חיבר את הפיוט ואמרתם כל לחי, ואמרתם כל לחי, זה הוא חיבר הבן איש חי, 22 בתים בשיר הזה, כמניין 22 אותיות שבעברית, והוא כתב אחת השורות, מקום בחר בישמעיה עם הנביא אחיה, זה מבני עלייה, כך הוא כתב, אדוננו בר יוחאי. מה הדבר פה? מה פתאום אחיה השילוני קשור לרבי שמעון בר יוחאי? מבואר בזוהר הקדוש, שכאשר הרשב"י חלה והתעלף, הוא עלה לעולם העליון, וכשהוא שב, הוא סיפר, כשהראו לו את המקום המתוקן לצדיקים לעולם הבא, ומצוטט פה, ולא התיישר בליבי שום מקום חוץ מאשר עם אחיה השילוני. הוא אומר, לא מצאתי שום מקום עם אף גדול שהיה שם בעולם הבא שיראו לי, חוץ מאחיה השילוני, אחיה השילוני, ובחרתי שם מקומי. הוא אמר, רבי שמעון בר יוחאי אמר ששם הוא בחר את המקום שלו. דברי הזוהר האלה, מה הם אומרים? הוא אומר, הרי מי היה הרב של רבי שמעון בר יוחאי? רבי עקיבא. יכול היה לבחור לשבת ליד רבי עקיבא, באופן טבעי, לחסות בצילו. אבל כיוון שהוא בוחר צדיק בכלל שלא חי בדור שלו, למה הוא לא בחר בצדיק גדול כמו משה רבנו? משה רבנו, שב עם משה רבנו, שב עם יצחק אבינו, שב עם יעקב אבינו. למה אתה בוחר לשבת עם אחיה השילוני? שאלה. עכשיו, כותב פה, ככה. הוא היה נביא, כן, נביא שכתב ספר שנקרא ספר שלו, אליהו הנביא לימד אותו, היה נביא בישראל. אז ככה, התשובה מתחילה פה. לאחר שנפטר שלמה המלך, התמנה בנו רחבעם. למדנו את זה בבית ספר לבגרות, פעם, עכשיו כבר לא לומדים את זה. בתחילת המלכות שלו, פרצה מחלוקת לבין 10 השבטים, עד ש10 השבטים הלכו לירובעם בן נבט, בבקשה שהוא יהיה המלך. לא רוצים את רחבעם, רוצים את ירובעם. ירובעם היה אדם מאוד מאוד גדול בתורה, ידען אדיר, אף אחד לא השיג אותו, היה לו, כך כתוב במסכת סנהדרין, שהוא היה דורש את תורת הכהנים, תורת כהנים זה בספר ויקרא, ספר ויקרא, כל פסוק 130 אופנים הוא ראה אותו, 130 פירושים. הייתה גדולה כל כך בתורה, שאמרו חז"ל שכל חכמי ישראל היו לפניו כעשבי השדה, ככה אמרו. וגם אחרי שירובעם הזה שר מדרך התורה, הוא ידע תורה אדיר, אבל הוא שר, היה אפיקורוס, הוא היה האדם היחיד שהקדוש ברוך הוא פנה אליו, באופן אישי, ואמר לו, באופן אישי, תחזור בך, ואני ואתה ובן ישי נטייל בגן עדן. אני ואתה ובן ישי, דוד המלך המשיח, נטייל בגן עדן. מה הוא אמר ירובעם? מי בראש? מי בראש? מה אכפת לך מי בראש? אתה הולך לטייל בגן עדן עם המשיח, מי בראש? הוא אומר, אני רוצה להיות בראש, ירובעם אמר. הפסיד. באותה שעה באו ישראל למנות אותו למלך, אמר להם ירובעם, שהוא מתנה את המלכות שלו, בכך שיחתמו לו הצהרת אמונים, שכל מה שהוא אומר להם כמלך, הם עושים. ביקשו העם לדעת, על מה אתה מחייב אותנו? אנחנו יודעים מה אתה הולך להפיל עלינו? מה אתה מחייב אותנו? הוא השיב, העלאת מיסים. אז העם אמר, בסדר, מסכימים.
אפשרי. אמר עוד, אני רוצה שגם אם אני אומר לכם לעבוד עבודה זרה, אתם תעבדו אותה. לא הסכימו, מה פתאום, עבודה זרה, מישראל, שמע ישראל, איזה בקשה הוא מבקש מאיתנו. אבל היו שם רשעים בדור הזה, כמובן שבכל דור ודור יש לנו רשעים, שטענו צדיק גדול כירובעם בן נבט, וברור שהוא לא רוצה שנעבוד לרגע עבודה זרה. זה היה על דרך המשל, לא הבנתם אותו נכון. והאחד הסביר שכוונתו לדברי חז"ל, שמוטב לעבוד עבודה זרה, כך כתוב בגמרא במסכת בבא בתרא, מותר לעבוד עבודה זרה, שהיא זרה לו, שאינו לא רגיל לה, ושלא יפשוט ידו לצדקה. שעשה משהו זר, אבל שלא יפשוט ידו לצדקה, לפרנסה. כך כתוב בזה. וההסבר הרווח, שהיה בדברי חז"ל, שכל מי שדר בחוץ לארץ נחשב כעובד עבודה זרה. אז כאילו מי שעובד בחוץ לארץ, נגיד כדבר, או אני יודע מה, לא יודע מה, עורך דין, אז הוא נחשב לעובד עבודה זרה. כי מי שנמצא בחוץ לארץ, כאילו הוא עובד עבודה זרה. אז כוונת ירובעם, שזה רק מי שיוצא לחוץ לארץ. טוב, באו אל אחיה השילוני, הסבירו לו, שלכך התכוון ירובעם בן נבט, וביקשו ממנו להוסיף את החתימה שלו. אחיה היה ראש השופטים, ראש הסנהדרין, ראש הבית דין. ואחיה השילוני, מה הוא עשה? הוא קיבל את הדברים שלהם וחתם. עשה טעות גדולה מאוד. ואחרי זה, מיד אחרי זה, ירובעם מונה למלך על כל שבטי ישראל, שרחבעם שלט רק על 2 שבטים בישראל, זה יהודה, שבט יהודה ובנימין. מלכות ישראל התפצלה ל2. ישנה הלכה, אין ישיבה בעזרה, אלא למלכי בית דוד. בעזרה, מי שיושב, זה המלך, הזרע והצאצאים של בית דוד. חשש ירובעם, שבשעת העלייה לרגל, יראו כל ישראל את רחבעם. רחבעם היה הבן של שלמה. אז רחבעם, הוא זה שמלך עכשיו על יהודה ובנימין, והוא זה שישב על הכיסא. ומה איתי? אני מלך על 10 שבטים מישראל, למה אני לא ישב? זה היה החשש של ירובעם. ויהיה בכך הכר שעיקר המלכות שייכת לרחבעם ולא לירובעם. מה הוא עשה? בשביל זה הוא סגר את הדרכים לירושלים, שאף אחד לא יעלה לבית המקדש, הקים 2 עגלי זהב, אחד בבית אל, אחד בדן, וקבע שמאוד, דרך אגב, יש שרידים עכשיו, עד היום בבניאס, לבית עבודה זרה שקבע אז ירובעם. אתם מכירים את בניאס, שיש את השרידים של המקדש? זה המקדש שהקים ירובעם. זה המקדש שהקים ירובעם, זה השרידים שלו. מאותו יום אמר להם, לא מקריבים יותר בבית המקדש, מקריבים עגלים, או בדן, או בבית אל. כשחלק מעם ישראל התקוממו, הם אמרו, מה זה? זה עבודה זרה. אז הביא לפניהם ירובעם, רבותיי, אתם חתמתם, שאם כל מה שאני אומר לכם, לפני גדולי הדור אתם חתמתם, שכל מה שאני אומר לכם, אתם עושים. ואני אומר לכם, להקריב מהיום והלאה עגלים. כשראו את חתימת אחיה השילוני, ואין להם ברירה. בדיוק, הסתתמו את הטענות שלהם, ועבדו לאותם עגלים כל בני ישראל. זה היה נוראי. אלא ששנים רבות אחרי זה, מלך גם יהוא בן נמשי, אני חושב קראו לו בן נמשי, שהיה מלך צדיק, ובכל דרכיו הוא נהג כרצון השם, מלבד דבר אחד. אוקיי? הוא אמר, יהוא היה ירא אלוהים, וממש עבד על הכל, כל מה שהקדוש ברוך הוא ציווה, עשה את הכל, חוץ מעבודה בבית מקדש. זה הדבר היחידי שהיה לו מינוס גדול, שעבד עבודה זרה וזבח לעגלים, לגלי הזהב. מה הטעם שאת כל העבודה הזרה שהייתה בישראל הסיר יהוא, ואילו את עגל הזהב הוא השאיר במקומו? מתרצת הגמרא, חותמו של אחיה השילוני,
זה היה הטעות שגם יהוא שהיה ממש שיפר וביטל כל עבודה זרה חוץ מאת העגלים, בגלל אחיה השילוני. כאשר ראה את חתימת אחיה השילוני, שיש לשמוע בכל ירובעם, אפילו לעבוד עבודה זרה, הסיק שצריך לעשות את זה. אחיה השילוני באמת חשב שהכוונה לצאת לחוץ לארץ, שיש בזה בחינת עבודה זרה, אבל בסופו של דבר, כמו שקראנו ולמדנו, היה לזה השלכה לעם שעבד עבודה זרה גם בארץ ישראל. אז מה השייכות של הרשב"י, עוד פעם, לאחיה השילוני? רבי חיים ויטל, שהוא היה תלמידו המובהק של הארי, והוא כתב את כל כתבי הארי, בשאר הגלגולים ובשאר הכוונות, הוא זה שהעביר את הדברים של הארי הקדוש לכתב, כתב בספר הגלגולים ככה, והרמה מפנו, שרבי שמעון בר יוחאי היה גלגול שלו, רבי שמעון בר יוחאי היה גלגולו של אחיה השילוני. כמו שרבי שמעון בר יוחאי היה גלגולו של משה רבנו, הניצוץ של הנשמה של משה רבנו עבר ברבי שמעון בר יוחאי, הניצוץ עבר לאחיה השילוני. ובזה רמז נהדר, הרשב"י בגימטריה, זה גימטריה, זה גלגול אחיה השילוני. על פי הכלי יקר, אחד המפרשים המדהימים שיש לנו, הוא כותב ככה, מאחר שחתימתו של אחיה השילוני הייתה קלקול כל כך גדול, התחייב אחיה השילוני בשמיים לשוב בגלגול לתקן את החטא שלו, והנשמה שלו התגלגלה ברבי שמעון בר יוחאי. הוא אומר, הוא היה צריך לתקן את מה שהוא פגם באותו חטא, ובכך מבאר מדוע כשאמר רבי שמעון בר יוחאי שהוא יכול לפתור את כל העולם מן הדין, התנה את הכפרה בזה שהצטרף אחיה השילוני אליו, כדי לפתור את העולם מן הדין. מסופר בחז"ל, שבשעה שביקש יעקב אבינו לגלות לבניו את קץ הגלות, אתם זוכרים, הסתלקה הנבואה מיעקב אבינו, הוא רצה לספר להם מה יקרה בסוף הימים, ובניו אמרו לו, שמע ישראל, השם אלוקינו, השם אחד, כשם שהלב שלך אלא אל אחד, ככה בלב שלנו יש אל אחד ואין בנו שום פסול. זהו, אפילו שנעלם ממך הנבואה. מבואר בחז"ל שהכופר חלילה בקדוש ברוך הוא פוגם בשם אחד. אחד, שהוא בגימטריה 13. במה הוא כופר? בעצם שהתורה כולה זה ביטויו של הקדוש ברוך הוא אלינו. ככה הקדוש ברוך הוא בחר להוריד את התורה כמו שהיא כתובה, התורה הקדושה, ולבטאות בזה את רצונו דרכנו. זאת אומרת שכל מי שפוגם משהו מדרך התורה, והולך בדרכים מה שנקרא זרות, הוא בעצם פוגם באחדותו של הקדוש ברוך הוא בעולם. וככל שמאחדים את הקדוש ברוך הוא יותר בעולם ומייחדים שמו בעולם, ככה יותר בא שלום לעולם, רפואה לעולם, עושר לעולם, הצלחה לעולם, פחות כאב, שמחה, הכל בא לעולם. וכל הדברים האחרים שבאים לעולם, הכאב, ההפצצות, המלחמות, השנאה, הקנאה, זה ביטוי לחוסר הליכה בדרך התורה. כותב על זה הבן יהוידע, שזה הבן איש חי, כותב ככה, בפירוש המסכת סנהדרין, שכנגד פגם העבודה הזרה שיצא מחתימתו של אחיה השילוני, הוא צריך רשב"י, שזה גלגול נשמתו, לשבת במערה 13 שנים. בגלל החתימה של אחיה השילוני, נאלץ הרשב"י לשבת 13 שנים במערה. וככה יתקן את השם אחד, שזה 13 בגימטריה, ואז זהו, ישלים את עצמו, הוא ישלים את התיקון של עצמו. ממשיך הבן יהוידע ואומר, מיישב את מה שאמרנו, למה ציווה רשב"י את תלמידים שלו שהיו קדושי עליון דווקא על איסור עבודה זרה? והתשובה שהתפקיד הגדול שהוטל על הרשב"י היה לתקן את הפגם של העבודה הזרה, ולכן כמו שאחיה השילוני התיר, ככה רבי שמעון בר יוחאי אסר את העבודה הזרה. לכן
כשעמד לבאר להם, לחברים, לחבורה את ההידרה, מה שהוא נשלח אליו משמיים, הוא פתח דבר ראשון בהזרה על העבודה הזרה. ובככה הוא תיקן את מה שירובעם בן נבט עשה לבני ישראל. לפני שהוא יצא מהמערה, הרשב"י נקרא בשם רבי שמעון. לפני שהוא יצא מהמערה, כל 13 שנים, כשהוא היה במערה, הוא נקרא רבי שמעון. דרך אגב, במשנה, כל עוד הוא היה יחד עם החבורה של החכמים, של רבי מאיר מעל הנס, כל מי שכתב את המשנה הוא נקרא איך? רק רבי שמעון. הוא לא נקרא הרשב"י, רבי שמעון בר יוחאי. אתה תראה בגמרא ובמשנה, רבי שמעון, רבי שמעון, רבי שמעון, רבי שמעון. אחר כך, כשהוא יצא מהמערה מתוקן, הוא נקרא כבר בר יוחאי. הוא הצדיק את הילודה שלו בעולם על ידי שכבר נקרא הבן של אבא שלו. בר יוחאי, זהו, זיקה אותו אומרים ברא מזכה אב, הבן מזכה את האב, אז נקרא בר יוחאי. מי נתן את השם בר יוחאי? אבא שלו? יוחאי, לא, קראו לו יוחאי. לאבא שלו קראו יוחאי, אבל לא קראו לו אף פעם בשם בר יוחאי, רק אחרי שהוא יצא מהמערה. אחרי שהשיג את התיקון לאחייה השילונים. זה בעניין הזה. בואו נפתח את הספרים של מסילת ישרים. הרב דני, אפשר לעילוי נשמת אברהם בן מוחה. בטח, שהשיעור הזה יהיה לעילוי נשמת אברהם, עמרם בן מוחה, ועילוי נשמת אמי קלרה חיה בת אליהו, איתי בן זוהר, סעדיה בן חממה. ושיהיה השיעור הזה לרפואת אהרון לייב בן יצחק. אהרון לייב בן יצחק וניסים בן שרה, עמרם אמיר בן שושנה, אלי בן מרים, גדעון בן לבנה אדלה, יונתן בן זלפה, דניאל בן קלרה חיה, אליהו בן אסתר ודניאל בן נעמי, וגם אנשים, יעל בת אסתר, ליאת בת אסתר, רבקה בת חיה, שיהיה השיעור הזה, וכל החיילים שנפצעו, החיילות שנפצעו, וגם החטופים והחטופות, שיהיו בריאים, שהשם יחזיק אותם ויחיה אותם, ויחזיר אותם לשלום לביתם. אנחנו למדנו שיש 3 ענפים בעבודת השם, שחייבים להיות בהם. 1, זה הדבקות, הרמח"ל אומר לנו הדבקות. 2, זה השמחה, שזה עניין גדול בעבודת השם. והשלישי שאנחנו ניגע בו עכשיו, זה הקנאה. הקנאה בשם. זאת אומרת, אנחנו לא מדברים על קנאה שאני מקנא במישהו שהוא מצליח יותר ממני או שהוא מרוויח יותר ממני, זה קנאה שלילית. אבל אנחנו יודעים שיש קנאת סופרים. קנאת סופרים תרבה חוכמה. אז הרמח"ל מדבר על הדבר הזה, הענף השלישי הוא הקנאה. יש לכם את זה? דרך אגב, למי יש סימניה? חפשו את הספר עם הסימניה רגע. יש פה איפה שהוא עושה, תגיד לכולם. עוד. הוא פה? רש למד בית. יש לך שם את הענף השלישי? כתוב הענף השלישי הקנאה? הענף השלישי הקנאה? כן. זה אחרי השמחה. יש שמחה, קנאה ודבקות. אז תעבור דף. אתה רואה? יש השני ויש הענף השלישי. הקנאה זה פה. דבר אחד היית צריך לעשות. אתה שאל, תסביר לי מה למדת שאלתי. דבר אחד היית צריך לעשות. הנה, הענף, זה עמוד רש מם א'. רש מם א'. בסדר? הענף השלישי? כן, הענף השלישי. דרך אגב, שלמה, שמת לב מאיפה לקחתי את זה? מה שהבאת לי. לעילוי נשמתו של אביך. לא סתם נתת לי את זה. אמרתי, אולי הוא נותן לי סתם, תראה, אין סתם. התחלתי לקרוא בזה אוצר הספר הזה. הענף השלישי הוא קנאה.
שיהיה האדם מקנא לשם קודשו, שיהיה אכפת לו מכבוד שמיים, שונא את משנאיו, ככה כתוב, שמי ששונא את הקדוש ברוך הוא, אנחנו מצווים לשנוא אותו. ומשנאיך שנאתי, ככה אומר דוד המלך, ומשתדל להכניעם במה שיוכל, משתדל להכניע את אלה ששונאים את הקדוש ברוך הוא במה שיוכל, אם זה בלעג, אם זה בביטול, אם זה אל תפריע, אם זה להתעלם ממנו. כל מי ששונא את הקדוש ברוך הוא לא אומר להתנגד, לא אומר שואל שאלות. אם הוא שואל שאלות וקשה לו למה אסור ללכת עם מטריה בשבת, אז זה לא בגלל שהוא שונא את הקדוש ברוך הוא, זה קשה לו, לא מבין את זה. למה אני, במטריה יש גשם סוחף, למה, מה הקדוש ברוך הוא רוצה שאני רטב? אז יש לו שאלה על זה. אחר כך אתה מסביר לו שזה להעיל, שאסור לעשות אוהל בשבת, מה אתה אומר? זה לא פשוט, צריך הרבה דברים בשביל לדעת שמישהו ששונא את הקדוש ברוך הוא. בדיוק, נכון. יש הרבה דברים, לפעמים בן אדם אומר דברים ממקום כזה מסוכן. נכון, לא כל כך מהר מאבחנים שנאה, אבל בכל מקרה זה תכונת הקנאה, שברגע שיש שונא, אתה מצווה גם לשנוא אותו. כן, אם יש לך שונא, אתה מצווה לשנוא אותו, אתה לא אמור להסתכל לראות את נקודת האור. אם הוא שונא את הקדוש ברוך הוא, לא, אם הוא שונא אותך, אתה תמצא בו את הנקודות הטובות, אבל אם הוא שונא את הקדוש ברוך הוא, יש פה בעיה, זה עמלק. הוא לא רוצה את הסדר בעולם, ממש, עמלק רוצח ואונס והכל עושה את הכל רק כדי שלא יהיה הקדוש ברוך הוא, שלא יהיו יהודים בעולם. גם אם הוא יהודי? כן. גם אם הוא יהודי? כן. יכול להיות גם ערב רב, לא? יכול להיות ערב רב, אנחנו לא מבחינים, אבל יש כאלה, אם במוצר שונא את בורא עולם, הנה, הוא אומר, שיהיה האדם מקנא לשם קודשו שונא, אני לא אומר את זה, זה הרמח"ל אומר את זה, שונא את משנאיו, ומשתדל להכניע אותם במה שיוכל. למה? כדי שתהיה עבודתו יתברך נעשית. אנחנו פה מצווים לעשות את העבודה של הקדוש ברוך הוא פה בעולם. איך תהיה העבודה הזאת אם יש כל הזמן שמתנגדים? זה לא הפגנות דמוקרטיה, זה בסופו של דבר זה מלכותו של הקדוש ברוך הוא. אנחנו מצווים לקיים את מלכותו בעולם. ואז כבודו מתרבה. והוא מה שאמר דוד המלך עליו השלום, הלא משנאיך אדוני אשנא, ובתקוממך את קוטט, ממש מכות, הוא אומר, תכלית שנאה שנאתים, אתה שומע מאיר? תכלית שנאה שנאתים, זאת אומרת אני רואה לעתיד איך אני שונא אותם, אני שונא אותם לתמיד, עד התכלית, עד שהם לא משתנים. למה אני אומר לך את זה? כי השבוע, לא זוכר, שמעתי איזשהו רעיון, עם איזשהו מישהו מה זה נחמד, הוא אומר, אני לא מאמין באלוהים, אין אלוהים. זה לא אומר שהוא שונא אותו. לא, זה לא אומר שהוא שונא אותו. לא, בוא, מזה אני לא זוכר מזה השבוע, איש נורא נחמד, נורא נעים. כן, בסדר. אבל כאילו להגיד, בסדר, אתה יודע, הוא איש כאילו, הוא לא מסיק. אני אגיד לך מה. לא מודע מסינה, למה לסתור אותו? אתה מבין מה אני מתכוון? לא בהכרח שהוא שונא את השם. לא, זה לא שנאה, זה אי ידיעה. זה אי ידיעה. דרך אגב, אני בעוונותיי, איך שאני חונכתי, אני לא חונכתי בכלל, אני לא ראיתי בית כנסת כמעט. לא ידעתי כלום, לא ידעתי, אני גם לא ששנאתי אותו, אבל לא היה לי, אף אחד לא הציג לי את הקשר שקיים ביני לבינו. איך חזרת בתשובה? זה לא סיפור, זה סיפור לשעתיים. כן. מסתובב עם בוקסר צמוד סיפור, אני אספר לך בהזדמנות. ואליהו אמר, קנו קינאתי להשם צבאות. אליהו הנביא לא אמר אני אוהב ואהבתי את הקדוש ברוך הוא, אומר אני קנו קינאתי לשם צבאות. אליהו הנביא הוא אמר אל טל ואל מטר עליכם הרי הגלבוע, עבדתם עבודה זרה, זהו, אתם לא יורד גשם עד עולם. דרך אגב עד היום שמסתובבים בעמק יזרעאל יש את הרי הגלבוע שחלק מהם קרחים, לא יורד עליהם גשם, לא צומח הצמחים, זה משהו מוזר מאוד. אתה נוסע, אתה רואה חלק מההר קרח וחלק מההר מצמיח עצים. ואין פה עניין לעשות הבאדם שלמות וצריכים לעשות את זה, ובואו לא לסנוע. קודם כל שלא, אם אני שונא אותו, תראה, זה מאוד דומה, יש לנו משפט שאומר, אל תרצה אדם בשעת כעסו.
אל תרצה אדם בשעת כעסו. אתה רואה בן אדם רותח וזה, מה האינטרס שלך? שיהיה רגוע, נכון? נכון? אתה לא רוצה שהוא יהיה רגוע. עכשיו אתה אומר שזה אותו דבר, זה על אותו בסיס. אתה לא רוצה שהוא יהיה רגוע, אתה רוצה כאילו שהוא יהיה רגוע. כדי להרגיע אותו, אתה מצווה לא להרגיע אותו. לא לענות לו. לא להרגיז אותו עוד יותר, אבל גם לא לענות לו. אז אני אומר, תעשה הגבלה. כשבן אדם שונא, אתה לא יכול לגרום לו לאהוב באותו זמן שהוא שונא. אתה שונא אותו חזרה. אולי על ידי זה כשאתה מראה לו שנאה חזרה, אולי הוא יתחיל לחשוב לעצמו למה אני שונא. אבל להגיד לו, תשמע אחי, בוא מתוק שלי, רצחת, אנסת, די, בוא נאכל פיצה ביחד וזה, זה לא יעבוד. זה לא על המשקל הזה, אני שונא אותך כי אתה שונא, זה על אותו משקל. כנראה יש איזה משהו זה בן שצועק אני שונא, אני לא פה, אני שונא אותך יותר בגלל שאתה שונא, זה יותר, כביכול להרחיק אותי, יותר יגרום לו לשנוא. זהו, זה לא אומר שאתה צריך לענות לו, אני שונא אותך. אתה תנווט את כן, אבל תנווט את הלב שלך, כשהוא שונא את הקדוש ברוך הוא, לא לאהוב אותו. אחרי שיחזור בתשובה, לא חייב להיות עם פירות ומעילים. בעניין הזה של לשנוא את הקדוש ברוך הוא, אז תתחיל להתקרב אליו ולחבב אותו. אבל בן אדם ששונא, אין לך דרך אחרת להניע אותו, כזה התורה אומרת, אין לך דרך אחרת להניע אותו משנאה, אלא אם כן תשנא חזרה. בלב, אתה יודע, לבבות מרגישים, מה אתה בן אדם אוהב, לא אוהב, אתה מרגיש את הלבבות. אתה אינטרסנט, אתה לא. כן? תגיד לו, תשמע, בוא, תראה באלוקים ובוא נחזור בתשובה. יש שאתה עושה בירור, אתה מזהה שהוא ככה, אתה נוקט עמדה מסוימת. נכון, כן. תראה רב שלמה, התורה מנווטת אותנו ומלמדת אותנו איך להתנהג לכל אחד, לילד שובב נגיד, שהוא עושה דברים, להרעיף עליו אהבה, אתה מבין? התורה לא אומרת לנו, בואינה עכשיו, ממש לא, אוסרת לנו עכשיו להרביץ לילד, ממש הכל בדיבור ובשכנוע ועוד פעם, אתה מבין? יש כל מיני דרכים שהתורה מנווטת אותנו להתנהג בצורות מסוימות, כדי להצליח בחיים, להצליח להביא את הקדוש ברוך הוא לחייו של כל בן אדם ובן אדם. אתה מבין איך לכבד רב, אתה מבין לכבד תלמיד חכם, הוא בא לקום, מה אתה צריך לקום? הקדוש ברוך הוא ציווה, אבא בא הביתה, אני קם, אין לי כוח לקום, אין לך כוח, אתה חייב לקום. למה? יש בזה פעולות מסוימות שגורמות לשכינה להיות בעולם. זה מדהים. מה הוא צריך שאני אעמוד בפניו? די, חלס, נו, חלס. גם נכנס 100 פעמים הביתה. משהו מוזר, נכון? אבל ככה זה. זה תנועות מסוימות, עם ציוויים מסוימים, זהו, וגם הציווי של השנאה. גם לאשתך. אנחנו חוזרים על זה כמה פעמים. שהיא צועקת עליך, שהיא לא נעימה איתך. יש לה סיבה, תאהב אותה. תאהב את זה שהיא מוכיחה אותך. היא עוזרת לך עכשיו. אתה לא יודע, אבל היא מתקנת אותך עכשיו. אתה צריך להגיד לה עכשיו תודה. אבל זה ששונא את הקדוש ברוך הוא, אני שונא אותו. אחד מהניווטים. זה כל מה שהקדוש ברוך הוא הרי נטע בנו, את כל התכונות, את כל הרגשות שיש בעולם. כשאנחנו מדברים על שנאה, אנחנו יודעים על מה מדובר. כשמדברים על קנאה, על רצון לגנבה, על אהבה, על חיבה, על כבוד, אנחנו יודעים על מה מדובר. זה לא שאנחנו זרים לזה. מה יש שנאה בעולם? מה יש תאווה בעולם? לא, אנחנו יודעים שזה קיים. הקדוש ברוך הוא עוזר לנו לנווט. את התאווה שלך תשקיע באשתך. וכבר ראינו למה זכה בעבור קנאתו לאלוהיו. אליהו הנביא, מה הוא זכה? בזה שהוא קינא לאלוהיו, עלה בסערה השמיים, החי. אליהו הנביא חי בשמיים, לא מת. כמו יעקב אבינו. וכבר הפליגו חכמינו זיכרונם לברכה לדבר במי שיש בידו למחות, ואינו מוחה. חז"ל אמרו, אם אתה יכול למחות ואתה לא מוחה, אתה נושא עליך את האשמה. וגזרו דינו להתאפס בעוון החוטא עם עצמו. יש את הסיפור הזה, אתם מכירים את הסיפור על השור, שהיה לו סרטים בשבת, שהשכן
קשר לו סרטים בשבת, וכשהגיע השכן שלו לעולם הבא, קראו לו, אתה בעל השור עם הסרטים. הוא אומר, אני לא, זה השכן שלי. הוא אומר, לא, זה אתה, רשום שאתה השור עם בעל הסרטים שקשר סרטים בשבת לשור. הוא אומר, נכון, זה השכן שלי, אתם מתבלבלים. הוא אומר, אתה לא מחית, אז יתלבש עליך. צריך למחות, צריך במשהו למחות. מי שיש לו אפשרות למחות, אם אין לך אפשרות למחות, זה מאוד קשה. אבל לא מזמן מחיתי בפני מישהי שהיא חברה של גוי, לא שלטתי בפה, היא מאוד נפגעה, אבל אמרתי לה, זה הכי פשוט בעולם, כאילו חברה של איזה מישהו גרמני, אני יודע, ואמרתי לה, עדיף להיות חבר של יהודי. היא אומרת לה, היא לא ידעה בכלל מה אני מדבר בכלל. אז היא אומרת לי, למה? גרמני לא שייך לך. ואמרתי לו, הסוס וזברה לא הולכים ביחד, אפילו שהם דומים. וואי, היא קמה, עברה מקום. יש לנו בהסעה ביחד, כאילו, היא פה בספסל פה ואני בספסל פה. היא קמה מההסעה, עברה קדימה. ואחר כך באמת, תשמע, היא לא ידעה על מה אני מדבר, אז פגעתי בה. לא התכוונתי לפגוע בה. חשבתי שהיא תדע על מה אני מדבר, אבל הם לא יודעים על מה אני מדבר בכלל. כתובות קעקע, כל אחד, כי המלא, אנשים לא יודעים. שאסור. אם אתה יכול למחות. אם אתה יכול למחות. וגזרו דינו להתאפס בעוון החוטאים עצמו. ומדרש איכה, אמרו במדרש איכה, היו שריה כאיילים. והוא אומר פה מסילת ישרים, מה האיילים הללו בשעת שרב הופכים פנים אלו תחת אלו? בשעת שרב האיילים לא נמצאים אחד מול השני, הם הופכים פנים. ככה ההתנהגות שלהם. כך היו גדולי ישראל. רואים דבר עבירה והופכים פניהם ממנו. לא רוצים לראות אותו. אמר להם הקדוש ברוך הוא, תבוא השעה ואני אעשה להם כן. הוא אומר, הם הופכים את הפנים כשהם רואים עבירה, עושים ככה, לא רוצים לראות. הקדוש ברוך הוא אמר, תבוא השעה ואני אעשה להם אותו דבר. מה? אמר להם הקדוש ברוך הוא, כן, וזה פשוט, הוא אומר, וזה פשוט, מי שאוהב את חברו, אי אפשר לו לסבול שיראה מכים את חברו, מחרפים אותו. מי שאוהב את החבר שלו, נגיד, לא עלינו, יש לך חבר טוב, הוא שותף טוב, ואתה תראה שמישהו מציק לו, מתחיל להרביץ לו וזה, אתה תשב אדיש, אתה מינימום תגיד, חבר'ה, תירגע, בוא נעזוב אותו רגע, מינימום, ומפה והלאה, היד רחבה באיך להפריד ביניהם, תלוי באיזה מצבים הם נמצאים, אי אפשר לסבול שהוא מקים את החבר שלו, מחרפים אותו, ובוודאי שיצא לעזרתו, גם מי שאוהב שמו יתברך, לא יוכל לסבול ולראות שיחללו אותו חס וחלילה. זה המלך שלי, זה האבא שלי, זה המיטיב שלי, זה הנותן לי לחיות שלי, זה הנותן לי אוויר, זה הנותן לי אוכל, שתייה, ננאה, כיף, דיבור, חברים. אז לא יוכל לסבול ולראות שיחללו אותה חס וחלילה ושיעברו על מצוותיו. והוא מה שאומר שלמה המלך, עוזבי תורה יהללו רשע, ושומרי תורה יתגרו בם. מי ששומר על התורה יתגרו ברשעים, מי שיעזוב את התורה. כי אותם שמהללים רשע ברשעתו, מי שמהלל את הרשע כשהוא רשע, וואי איזה קעקוע, וואי תביא, בואו ניתן את הוויט הזה, וואלה אחי זה טוב שהבאת את זה. כל מי שמהלל דברים שהם נגד התורה, או סמים, או שורות, או אני לא יודע בדיוק מה, כי אותם שמהללים רשע ברשעתו, ולא יוכיחו על פניו מומו, ולא מוכיחים אותו, הנה הם עוזבי התורה, ומניחים אותה שתתחלל חס וחלילה. זה חילול השם. אך שומריה, המתחזקים להחזיקה, ודאי שיתגרו בם. לא יוכלו להתאפק ולהחריש. הם נכנסים בזה. ואמר הקדוש ברוך הוא, איוב, חפץ עברות אפיך. מה זה? פזר את הכעס שלך על הרשעים,
כדי להעניש אותם ברוח השפתיים שלך. הפץ עברות אפיך וראה כי כל גאה והשפילהו, כל מי שגאה תשפיל אותו, ראה ככל גאה אחריהו והדוח תמעך והדוח רשעים תחתם תמנם בעפר יחד. הוא אומר זהו, פניהם חבוש בתמון, כי זהו תוקף האהבה שיוכל להראות מי שאוהב את בוראו באמת, אבל לא סתם לחפש לשנוא, אבל כשאתה רואה מישהו שונא, זו הדרך לבטא את האהבה שלך לקדוש ברוך הוא. והוא אומר בתהילים, דוד המלך, אוהבי אדוני שנאו רע. אנחנו קוראים לזה כל יום, אוהבי אדוני שנאו, בכל יום שבת, אוהבי אדוני שנאו רע, שומר נפשות חסידיו, מיד רשעים יצילם. זהו, ברוך אדוני לעולם, אמן ואמן. תודה רבה לכם. אני חושב שאין מניין, נכון? יש מניין. רבי חנניה בן הקשה אומר, רצה הקדוש